ספר במדבר, פרשת בעלותך. אני רוצה לשוחח על העניין שנקרא ענווה. מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו להיות ענווים, אבל צריך להבין מה זה ענווה. התבוננו בקורות החיים של משה רבנו, הוא מגלה אישיות מרתקת בעלת יכולות מיוחדות. היא מגלה את גדולתו והשפעתו על העם ואת קשריו הקרובים עם אלוקים. לאור זאת מפתיעה מאוד הצהרתה הנדירה של התורה על אישיותו של משה, והאיש משה ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה. התורה מעידה על משה רבנו שהוא היה ענב מאוד מכל האדם. יש את השאלה איך. הוא בא לפרו וכאילו התחצף למלך העולם, הוא הניג את העם גם ביד חזקה וגם ביד רכה. איך כזה מני גדול אפשר לקרוא ענב מכל האדם? ענב זה גם מילה ענבים, שהוא שקוף, זאת אומרת שהנשמה לא מסתירה את הגוף, הנפש הבהמית לא מסתירה את הנפש האלוקית, כמו בענבים שאנחנו רואים מה קורה בפנים, שום דבר לא מסתיר. אבל בוא נראה למה בדיוק התורה פה התכוונה. איך ייתכן, שואל הרבי מלובביץ', איך ייתכן שאיש הנהיג את העם בצורה כה מרשימה במצרים ובמדבר, שקיבל את לוחות הברית מאלוקים ולמד מפיו את התורה כולה, יהיה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה? אדם עם כל כך הרבה מעלות והישגים יכול להיות כל כך ענב? ענווה היא אחת התכונות שחסרות למנהיגים רבים מימינו. הם יכולים להיות אנשים טובים שמשתדלים לעזור לכל אדם, אבל רגע שהם עולים לגדולה, רבים הם הופכים לבני אדם חדשים, מורמים מעם, והם שוכחים את בני דמותה הרגילים ומוצקותיהם. הם מרגישים עליונות והתעסקות עם המון העם נראית להם למטה מכבודם. אבל לא כל המנהיגים כאלו, משה רבנו מוכיח זה. צאו, הרבה מנהיגים בעולם, ברגע שהם עולים לגדולה, מרימים את האף ושוכחים האנשים הקטנים ששמו אותם שם בשלטון. שתי תכונות יכולות לגרום לאדם לתת יחס הוגן וגדולתי לכל. אחד זה שפלות וענווה, והשנייה זה ענווה. שפלות היא תכונתו של אדם שאינו רואה את המעלות שבו, הוא מרגיש שהוא חסר ערך, הוא מרגיש שכולם חשובים לו, לכן הוא מתייחס אליהם בכבוד אף ביראה. זוהי תכונה שלא קיים אצל אדם המודע ליכולות שהעניק לו אלוקים. בעל התכונה השנייה, משה. הענווה. מודע היטב למעלותיו. משה היה יודע בדיוק את המעלות שלו, לכישרונות שהעניק לו אלוקים, ואף מנצלם כראוי. ועם זאת הוא ענב, ויחסיו לבני האדם הם שוויוניים ללא קורטוב של גאווה. זה אדם שמשוכנע שמעלותיו אינם פרי עמלו, אלא מתנה מאלוקים. והוא עצמו אינו שווה יותר מכל אדם אחר. זאת אומרת, משה יודע את הכישרונות, כישרונות מנהיגות שלו, כישרונות של מסע ומתן שהיו בו וכן הלאה וכן הלאה. הוא יודע את הכישרונות שלו. כמו שכל אחד יודע את הכישרונות שלו, כמו שזמר יודע שיש לו כישרון לשיר, או השיר יש לו כישרון לעשות כסף, וכן הלאה וכן הלאה. ופסל יש לו כישרון נפסל, וסופר יש לו כישרון לכתוב. אבל מה הקטע של אדם שהוא ענב? אדם שהוא ענב, הוא יודע שזה הכל מתנה מאלוקים, שהוא קיבל את זה בתור מתנה, והוא לא שווה, והוא עצמו אינו שווה יותר מכל אדם אחר. כזה היה משה. הוא לא התעלם ממה שהיה או מה שעשה, הוא לא שכח את מתן התורה ואת שיחותיו הישירות עם אלוקים, אבל תמיד כמו הזכיר לעצמו שכל מעלותיו לא באו בזכות עצמו, אלא במתנה מאלוקים. אלוקים הוא שיניק לו את הכוחות המיוחדים שבזכותם עשה הכל. הנה לכוחות כאלו לאדם אחר, הוא היה עושה אותו מעשים גדולים ואולי אף מצליח יותר ממנו. דרך מחשבה זו עזרה למשה להיות ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. משמע, משה ידע את כל היתרונות שלו, ידע שהוא עושה מעשים גדולים, ידע שהוא מדבר עם אלוקים ישירות, היחיד שהוא דיבר עם אלוקים פנים מול פנים. אבל הוא ידע שזה מתנה מאלוקים, וכל אחד היה יכול לקבל אותו ועשות אותו, אותו עבודה, כמו. ואולי אפילו מישהו אחר שהיה מקבל את המתנה הזה, היה מצליח יותר ממנו.
לכן הוא תמיד יסתכל על אנשים בגובה העיניים. הכינוי הנף שהעניק התורה למשה רבנו מהווה מסר לכולנו. אדם צריך להכיר במעלותיו ובכישרונותיו ואם לממשם במלואם, אך בד בבד לזכור שהם בסך הכל מתנות אלוקים ואסור שישנו את יחסנו לבני אדם שמסביבנו. אנחנו צריכים, מה המסר לגבינו? שאנחנו צריכים להכיר במעלות שלנו, להכיר בכישרונות שלנו, לנצל אותם עד תומם, אבל אסור שהם ישנו את יחסנו עם בני אדם שמסביבנו. אז בעזרת השם שנזכה להיות ענבים. כל טוב.